בעיניי ריבוי משימות שנובע מהרבה טכנולוגיות חדשות, עולם של תקשורת שהופך להיות עולם של תקשורת IP יותר ויותר, נושא של ענן ואיך משתלבים אליו, שגם זה חלק מנושא של תקשורת ולא רק, גם הצד האפליקטיבי. האפליקציות המסורתיות שקיימות בעולם, והטיפול בכל הדברים האלה ביחד זה ריבוי משימות, ויש צורך לאחד ביניהם וצורך לייצר תעדוף לאיזה משימה עובדים לפני מה ואיך משלבים את כל הדברים ביחד. בגטרטק אנחנו היום מייצגים מספר רב של חברות בתחום התקשורת, בתחום תקשורת IP ובתחום המחשוב, ומגוון המוצרים שלנו נותן מענה מאוחד לצרכים של המנמרים, כך שאנחנו יכולים לראות את הארגון ממספר היבטים שונים, מעולם של תקשורת, מעולם של מחשוב, מעולם של מחשוב ארגוני, ומעולם גם המדפסת, כמו שאנחנו רואים, לקסמרק, שאנחנו מייצגים אותה, לא נשארה מדפסת. אחד הדברים שהפתיעו אותי כשהגעתי לגטר, זה לראות כמה המדפסת הפכה להיות גם כן מערכת עם אפליקציות שיודעת לדבר עם ענן ויודעת לדבר עם מערכות המחשוב האחרות בצורה דו-כיוונית. אנחנו ב-2012 בתהליך שבתוך גטר של איחוד כל המערכות השונות, בתוך גטרטק, כל קווי המוצרים השונים והתמקדות בלקוחות פר לקוח, כאשר הצפי שלנו זה הגדלת הפעילות בצורה משמעותית בשנה הזאת. Right now there are many things that are going on within the open or pardon me within the communications world. Unified communications is probably one of the stronger trends we're seeing, and that's the trend towards unifying things like telephony, typical voice communications, with video, instant messaging, presence, fax, you name it, so that you sort of wind up with a single unified solution which integrates business processes with communications within a company. That's very strong these days and growing. Cloud communications is another one that's really strong at this point. We see a lot of people out there who are migrating voice applications from customer prem solution to cloud-based solutions or hosted solutions. So those are two of the stronger trends. In terms of Asterisk, or pardon me, in terms of the way open source can have an impact on that, products like Asterisk, which our company develops, really take the cost factor out of building something like that. When you start with an open source solution, the software itself, the underlying software, is free. And at that point, you're no longer responsible for building the plumbing. You can start with, you know, a very firm platform, and on top of that, build your business application, focusing on the, you know, sort of business drivers for what you're trying to do. המגמות הן מאוד ברורות, מוביליטי, מוביליטי, מוביליטי. כלומר, לבוא ולקבל את כל התכנים, גם הארגונים, גם הרשתות החברתיות, וכל תוכן אחר מסוג כלשהו שאתה יכול לחשוב עליו שקיים, לקבל אותו בעצם בכל מקום ובכל זמן שאתה רוצה. אם זה בבית קפה שאתה מקבל היום, אם זה שאתה נמצא בכנס, או אם זה אפילו בנסיעה ברכב, שאתה יושב מאחורה, והילדה שלך רוצה להיכנס לפייסבוק או משהו כזה ולראות את הדברים. הבשורה הזאת גם יוצאת מברצלונה, שהיה בכנס לפני כשבוע וחצי. 80% מהכנס דיבר שגם כן הנושא של מוביליטי, תכנים, לקבל אותם בכל מקום ובכל זמן, וזמינות של התכנים. אנחנו בגטרטק מביאים את הבשורה הזאת בעצם לידי מימוש על ידי המוצרים שאנחנו מביאים לישראל. אם זה בעזרת מוצרים של חברות כמו דיג'יום, דרייטק, רקס, אנחנו מאפשרים את היכולת להביא את התכנים. בצד שני, גם על ידי מוצרי כמו של רקס ודומיהם, לתות אותם זמינים בעצם בכל מקום, בכל זמן ובכל סוג מדיה שאנחנו רוצים, כמו שאנחנו מגדירים את זה בכנס. אנחנו פרסנו ברחבי העיר תקשורת הלכותית של רקס, פנים בתוך מבנים ומחוץ למבנים. הפרויקט התחיל בעצם בפיילוט שביצענו באדלויאדה ב-2011. הרעיון הוא, החזון הוא של ראש העיר בעצם לפרוס רשת הלכותית בכל העיר, לחסות את כל העיר ברשת הלכותית שתשמש לנו למספר תשתיות שאנחנו מחפשים להם פתרון, כגון רשת הלכותית לשעת חירום, תקשורת של עובדי העירייה בזמן שגרה וחירום לתוך הרשת העירונית מאובטחת, מתן לתושבים שירות כאינטרנט פתוח חינם באזורים הפתוחים, תשתית לסייף סיטי. כל הערים היום מבצעות מערכת הבטחת מצלמות. אנחנו ננסה, וביצענו ניסיונות וראינו שזה מצליח, בעצם לבצע על הרשת של רקס שידור של מצלמות האבטחה בעיר לטובת אבטחת התושבים וביטחונם האישי.